בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יחידה. בכל שנייה צומח פרח, בכל דקה נולד עוד משהו, בכל הזדמנות אני אומר לך תודה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה. בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יקרה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה. תודה לאור. שלום ותקווה יקרים, לא יאומן, יובל שנים, איך השנים עוברות להם ביעף. זאת זכות גדולה להגיע למעמד מכובד. בניתם משפחה לתפארת, עם נתינה, מסירות, כנות ואהבה רבה שהנחלתם לדורות הבאים, וזאת בעזרת הזוגיות הנפלאה והנהדרת שלכם והדוגמה שנתתם. המשיכו בדרך הזאת להיות צעירים בגוף, בנפש, לשמוח וליהנות עם המשפחה היקרה שלכם. אוהבים עד מאוד. אורי ושוש שרון. תקווה ושלום, הרבה אושר מאחלת לכם, אחותך הגדולה, הרבה נחת מהילדים והמשך חיים מאושרים. תקווה ושולם, ברכות לרגל 50 שנות נשואים, 50 שנים של עשייה משותפת לביתכם ומשפחתכם. מאחלת לכם עוד 50 שנים כאלה לפחות. תהנו מכל מה שיש, משפחה, הבנות, הנכדות, הנכדים. תטיילו הרבה, שמרו על עצמכם ועל הבריאות, ושנזכה כולנו לחגוג יחד תמיד. ערב טוב לכם, כאן דן ויוריס תדיב מראש העין. למרות שאנחנו במרכז ולא בזירת הקרב, אני רוצה כרגע לברך את אחותי היקרה תקווה, עמל בעיראקית ואספרונס בספרדית, ואת שולם, האיש והאגדה. שניהם חוגגים מחר יובל נישואין. זה היה לפני 50 שנה, מיד אחרי מלחמת יום הכיפור. הגעתי אז במובלעת הסורית. היום אני במובלעת של ראש העין אחרי המלחמה. כרגע המלחמה גם בעזה וגם בצפון. אני מאחל לכם
שאחרי המלחמה יהיו לנו 50 שנה מאושרות ושקטות, ושתמשיכו לגדל את המשפחה המקסימה, את הבנות, את החתנים, את הנכדים, ואינשאללה נינים. וכעת אני מעביר את רשות הדיבור לקלאסה, בבקשה. מרגישה. מזל טוב, יום מסתיים שמח. ועוד קצת, כן. והיא שולחת לכם פרח בצבע כחול, אוקיי? עם העיניים הכחולות. קוקו, מזל טוב. שולם ותקווה היקרים, לגיס והגיסה הכי שווים. התבקשנו לברך אתכם ליום נישואיכם. ועשינו את זה בשמחה רבה. 50 שנה, תקופה כל כך ארוכה, אבל עוברת ועברה כל כך מהר. ככה זה כשנהנים. אנחנו רוצים לאחל לכם ראשית בריאות טובה ואיתנה. הרבה שמחה, אושר, הנאה רבה עם הילדים המקסימים, עם הנכדים והנכדות. אתם מוזמנים אלינו גם ולחגוג, להמשיך לחגוג ביחד. נשתה פה משקה טוב, אוכל טוב. אז זו באמת הזדמנות, הנה, אני מכאן שולחת הזמנה. איזה יום היום? שלישי. אנחנו, תגידו לנו מתי, בשבוע, שבועיים הקרובים. אז תחגגו, תהנו, תבלו, תמשיכו להיות בדיוק כפי שאתם, כי באמת אתם מקסימים. אכן כך, שיתגשמו כל משאלות לבכם לטובה. אני אוהבת אתכם. ושנשמע בשורות טובות. גם אתה. ביי ביי. שלום ותקווה היקרים, במלאת 50 שנה לנישואיכם, הרבה הרבה מזל טוב, אוהבים אתכם מאוד, תמשיכו להיות הורים נפלאים, סבא וסבתא נפלאים, ושיהיה לכם רק, מאחלת לכם רק נחת ואושר ושמחה והרבה אהבה, אוהבים אתכם מאוד. תמי, חיים, גיל, תומר, מייצ'וק, עומר וסיוון. אור, רק שנייה, איפה אבשי? אבל אני לא יודע. מה אתה לא יודע? מה זאת אומרת? לא יודע. בוא, צריך להגיד כמה. מה קרה? מותק, אחותי וגיסי חוגגים. רגע. איזה אחותך? אחותך? הדודה יש לך שתי אחיות. הדודה מהצפון. פינטה? פינטה ופינטה? חוגגים. יום הולדת? 50 חמה! 50 שנה? שנות נישואים, וואו, כפרה שלי, אנשים יקרים, וואלה. נכון. וואלה, אם הייתי יכול עכשיו לשבת במרפסת, להסתכל על כרמיאל. איזה כיף, איזה באמת, זה כיף, חסר לנו. נשמות, יא אלוהים, כפרות, מזל טוב לכם, נשמות. מזל טוב. אפילו אורנה שותה קוניאק לחודכם. וויסקי שלום, וויסקי שלא חדש. תחשוב. אז פינטו. רגע, עכשיו תן לי לדבר כמה מילים. למי? לפינטו. אז בוא נעשה לחיים רגע. לחיים. כפרות. לחייך הם אוהבים אתכם. לחייך הם אוהבים אתכם, כפרות. נקראים בקרוב אתה ביחד, רואה אמן. שלום, אתה לא מאמין, אתה פינטו, רואה? אתה לא מאמין, חיפה, לא חיפה, פתח תקווה, הכל כלאם פאדי, כפרה. רק שתהיו מאושרים עם הנכדים והילדים, אמן. תכין לי את הבקבוק, אני אבוא בעזרת השם. הבקבוק, אני שומר אותו בשבילך רק. יופי, אז אני רוצה רגע באמת להגיד כמה מילים. ככה, שלום, קודם כל, אני אתחיל מהסוף להתחלה. תקווה ושלום, אנחנו מתים עליכם. שלום, גיסי היקר, כמה אני אוהבת אותך בנתינה שלך, בפינוק שאתה מרעיף עלינו כשאנחנו מגיעים אליכם הביתה. אני לא אשכח, זה לך תקווה, את תקווה מכירים כולם. שגידלת אותי ופינקת אותי, אבל אני לא אשכח. אני זוכר, בעגלה היית הולכת איתה פוטפוי עושים אשכנזים. נכון, אבל אני לא אשכח ששלום הגיע והתביישתי לצאת מהחדר. עוד מה את אומרת לו? אחותי לנגרית. איך אני אצא מהחדר שאת אומרת כזה דבר? אני לא אשכח עוד המון דברים. איך זה ממש סימבולי כל העניין, שלפני 50 שנה, מלחמת יום כיפור, בעצם חיכינו, היה תאריך של החתונה 14 בנובמבר, ובדיוק הייתה הפסקת אש, ואנשים באו עם מדים ישר מהצבא. וואלה, זה סימבולי. נקווה שננצח. אמן, אמן, אמן. מה אני אגיד לכם? אני זוכרת שהייתי בת 14, אני גם זוכרת מה לבשתי. את הלכת לקנות איתי את החליפת מכנסיים הסקאי בצבע קוניאק.
מה אני אגיד לכם עוד? אנחנו אוהבים אתכם, כולנו, בלי יוצא מן הכלל. מקווים שהמלחמה תיגמר מהר, ושנתראה בעזרת השם. הקהל יצא מהאולם, את לא מבינה, את שיגעת את כולם. פינקה, שלום. אוהבים אתכם. שלנו, מעל והנה הכל נשמות כפרה, מתגעגעים. תכין לי את הבקבוק קוניאק. חיי הקוניאק וחיי הכדורגל שיחזור, הפועל, מכבי, מפסידים, מרוויחים. אינשאללה, אמן. נפסיד, נרוויח, זה לא חשוב כבר. וכל הצוות בכרמיאל, ענבל, יעל, לימור. תהנו מהנכדים. כל החתנים, הנכדים. ועוד משהו קטן. כיף תמיד להיות איתכם, את מפריעה לי. כיף תמיד להיות איתכם בשמות שלנו. אוהבים אתכם מכל הלב. המון מזל טוב. ועוד משהו קטן. היי. אני מצדיעה לך שלום ולך תקווה. גאים, תמשיכו להיות גאים במשפחה שהקמתם, משפחה לתפארת. תהנו מהנכדים. שיהיה לכם עוד המון שנים של בריאות, אהבה, הנאות. ותאילנד תחכה בעזרת השם. אולי אנחנו נצטרף גם כן, מי יודע. כפה, הצלם מתפתח. מזל טוב. מזל טוב לשמות. אוהבים אתכם.